אתם כאן בעוד סרטון עם משפחת של הטוקבוק. אז בואו נתחיל. פרק 1 עונה אחת. כאילו פרק 2 עונה אחת. זה עד פרק 20 מי שלא יודע. וזהו. וואו, איזה כיף. כולם מעריצים שלנו. אנחנו יוטיוברים. ולאף אחד לא מעריץ שלה. סליחה? מי אמר? יש לי איזה מיליון עוקבים בפייסבוק. ולנו יש אין סוף. אתה רואה כמה אנשים באים אליי. אם היה לך חברים, אז הם יהיו באים אליי. אבל, לא באמת, מה את עושה? בטעות. לא רציתי שהיא תראה כמו כל כך שאני יפה, ולא תקנה. טוב, חברים, מוש, ביוס. יופי, הספרתי. היא מעצבנת כל כך, שבא לי להרוג אותה. אי אפשר להרוג אותה, זה נגד חוק בית המשפט. אז יש לי רעיון. מישהו שואל איך יצאתי את הדמויות האלה? פשוט קניתי אותם, לא בעיה. קונים אותם בשקל, אז היה לי שקל. אז כן, נמשיך. יש לי רעיון. יופי, רעיון מעולה. מה הרעיון? אל תשחקי אותה פשע. את חייבת לבוא לעזור לי בה. יש לך. יצאנו להפסקה וחבל. תעבור שמדברות את הסוד. אז כן. מי רוצה לעלות לבמה? אני. מה? אני לא רציתי. אנחנו רצינו. מה אני אעשה? למה הזמנת אותי בכלל? כאילו אני רציתי. אל תדאגי, תעלי, הכל בסדר. אני אגן עליי. מה את רוצה? באנו להגיד לך שזכית במיליון עוקבים בפייסבוק, אז קיבלת הפתעה. מה הפתעה? לבוא אחריי. חכו חברים, אל תעשו לה כלום. אנחנו לא עושים לה כלום, אל תדאגי. היא החברה הכי טובה שלנו. למה שנעשה לה משהו? בואי. מזל שאת לא אוהבת להיות כאן. מה? כן, אני מבינה אותך. מבינה שקשה. אבל את חייבת להישאר פה ולגור בה. מה? למה דווקא אני? כי את הכי חשופה. בטן. לא? אפילו למזל זה ניסית לראות את זה. מה? טוב. תשחררי אותי. תשחררי אותי. לא, ביוש. בואי. מה את רוצה? איפה היא? היא מה תגיע? אני הולכת להתפנות. ובא. למה פה זה פתוח? הצילו. מה את עושה כאן? התקלה אותי. אני לא שומעת. היא קלה אותי. מה? היא קלה אותי. אני משחררת אותך. תודה. מה רצית להגיד לי? היא קלה אותי.
או. מגניב. עוד מעט רציתי ללכת לשלם על זה. אומייגאד, איך השתחררה? תאמינו לי שאני והיא לא השתחררנו כזה הרבה זמן. טוב חברים, נצא להפסקה קצרה ונחזור. טוב, את באה איתה. אם היא באה איתכם, אני באה איתכם. את באה איתנו, לבד. אם היא באה איתכם, אז גם אני באה איתכם. לא הבנתי. את לא רוצה אותי בגלל שאני לא סובלת את הסרטונים שלך. סליחה, אני אוהבת את הסרטונים שלך. אומייגאד. אני ממש מצטערת. לא התכוונתי. אני מבטיחה. לא, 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 לא. עכשיו אני הולכת להזמין משטרה. מה? בבקשה. לא, לא. בבקשה. נהיה חברות. מבטיחה. הנה, עובדה. טוב, את באה לבית שלך? כן. טוב, אז תראים, עד כאן זה הסרטון שלנו. אני מקווה שנהניתם. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים של טוקה בוקה, רק תגידו לי. ביי.